איזה כיף זה בטח לרחף לך באוויר. הייתי מתה לדעת איך זה מרגיש להיות חסרת משקל. למה אסטרונאוטים מרחפים בחלל ואנחנו לא? התשובה בגדול היא כוח המשיכה. מה זה כוח המשיכה? השם די מסביר את עצמו. זה כוח שפועל בין כל שני גופים בעולם, בחלל, וגורם להם להימשך זה לזה. כוח המשיכה תלוי בשתי תכונות. המרחק בין הגופים, והתכונה השנייה היא המסה. מסה מתארת את כמות החומר שיש בגוף. זה לא משקל, אבל זה די דומה. המסה שלנו מאוד קטנה ביחס לכדור הארץ, ולכן אנחנו מושכים את כדור הארץ ממש ממש קצת. כדור הארץ לעומת זאת מושך אותנו חזק חזק אליו לאדמה, ולכן אנחנו לא מרחפים. אבל מה יקרה אם נתרחק קצת? כל הדרך עד לירח. בגלל שהמסה של הירח קטנה מזו של כדור הארץ, כוח המשיכה שהוא מפעיל על אסטרונאוטים שהולכים עליו, גם הוא קטן מכוח המשיכה של כדור הארץ. לכן אם נקפוץ על הירח, החזרה לקרקע תהיה יותר איטית. ומה קורה בחלל? החלל הוא המקום הכי קרוב שאנחנו מכירים לריק. אז בעצם אין מה שימשוך אותנו. אבל עד היום לא הרחקנו לכת בחלל עד כדי כך. כלומר, תמיד בקרבת מקום יהיה איזה כוכב או כוכב לכת שימשוך אותנו. ואז אסטרונאוטים לא מרחפים, הם בעצם נופלים נפילה חופשית. אם האסטרונאוט נופל, אז גם חלליות בחלל נופלות? לוויינים? כן. החלליות והלוויינים נעים במהירות גבוהה. מהירות הסיבוב העצומה של החלליות סביב כדור הארץ מאזנת את כוח המשיכה, משאירה אותן במסלול קבוע, ולכן הן בעצם לא נופלות. ב-2025 ישוגר לחלל אולטרסאט, לוויין ישראלי חדש. הטיל והחללית של אולטרסאט ייתנו לו מהירות מספיקה כדי להתנתק מכוח המשיכה של כדור הארץ, להגיע לחלל, להקיף את כדור הארץ ולא ליפול כל הדרך בחזרה. טיסה נעימה.